חזרתי אליכם. תודה שהצטרפתם אליי. מדיטציה הזאת, אני בעצם ממשיכה את רצף המדיטציות שעשיתי במהלך החג, אתם מוזמנים להצטרף. קחו נשימה עמוקה, תרגישו את הגוף שלכם. כרגע יישארו בעיניים פקוחות, ההווה וכל מה שיש. תסתכלו על הסביבה, היכן שאתם נמצאים. אין צורך לעשות דבר, ההווה נגיש, אנחנו נרפה מכל מתח, אנחנו נעלה את רמת האנרגיה, את התדר שלנו. קחו נשימה עמוקה, חזיקו את האוויר בריאות, תנשפו לאט לאט, תוציאו את האוויר, וככה בטבעיות, תקשיבו לנשימה, ותנו לה להתרחב כמו גלים. הנשימה היא הבסיס, היא שער. אפשר להיכנס להווה מבחינה תודעתית ולהשתחרר מההזדהות עם כל מחשבה שעולה לנו בראש. התודעה היא כוח, היא הכוח מאחורי המחשבות. רק תהיו ערים לתודעה שלכם ולעובדה שאתם רואים ומתבודנים. אין צורך לעשות דבר או לחשוב על זה. להישאר בפשטות פתוחה. מן המצב הבסיסי, הנגיש, הפתוח. הביאו ערות מודעת למרכזי האנרגיה שלכם. יש 7 מרכזי אנרגיה בגוף. אתם יכולים בפשטות לא לחשוב על זה, רק להרגיש את מרכז הגוף. מקלט השמש. לנשום. להתבונן. נוכחות היא לא משהו שאנחנו עושים. זה משהו שקורה לנו. נוכחות פורט, היא מתגברת. לכן אין צורך לחפש את הנוכחות שלנו או את האנרגיה. אפשר פשוט להיות בקשב, בנוכחות. קשר לגוף ולנשום. ותוך כדי, כאשר כוח ההתייחסות שלכם, הפוקוס הפנימי של התודעה, ההכרה,
מתחברת לשקט, למרחב החי. הנוכחות עולה. השקט גדל. זה אומר שאתם במצב אחדותי. היא אין מחשבה שמפרה את החיבור שלכם לרגע הזה. אתם מקבלים בטבעיות את הנוכחות שלכם, את האנרגיה. אין לזה זהות, כינוי. תהיו במצב קשוב, ער, ערות נחה, ערניים. חזרו למרכז, למקלט השמש. שימו לב איך החושים שלכם מתרחבים, אולי אתם קולטים יותר מידע, אולי משתרר שקט מסביבכם, אתם מרגישים שיש איזושהי תקשורת, התרחבות שלכם, רוגע. אתם בהווה, אתם נוכחים, האנרגיה שלכם עולה. תנו לאור הפנימי שמגיע ממקלט השמש להתפשט בגוף. תראו את הגוף כולו מתמלא באור, ושילחו אור, את האור הזה, למרכז כדור הארץ, לליבת כדור הארץ, תתקרקעו. תתנו לאור לרדת ממקלט השמש, דרך שתי הצ'קרות התחתונות, מהבסיס, אל כדור הארץ, אל מרכז כדור הארץ, ותהיו ערים. אל תחשבו על זה, רק תהיו ערים ומודעים למקום שאנחנו נמצאים בו, וכמה אור פנימי, אור פיזי ואור רוחני, נסתר, גנוז, מתחת לקליפה שעוטפת. אנרגיה שבזכותה אנחנו כאן, לא מרחפים בחלל החיצון. תהיו אחד עם ליבת כדור הארץ, תמשיכו להשפיע אור על שאר האיברים בגוף שלכם. תנו לאור לגעת ברשת, מערכת העצבים, ולעלות ממקלט השמש אל הצ'קרות הגבוהות, אל הלב, הגרון, העין השלישית, הכתר. תאפשרו לאנרגיה של כדור הארץ, לאנרגיה של הגוף, להתמזג יחד ולצאת מגבולות הגוף שלכם, ממרכז הלב, חוצה, ומהכתר, מהעין השלישית והכתר. צרו מרחב של אור. אינכם לבד, אתם ביחד,
אנחנו מחברים את האור שיוצא מהמרכז שלנו לכל אור שקיים, זו התודעה האחת, האור האחד. תרגישו שהאנרגיה שלכם, הנוכחות עולה, יהיו ממש נינוחים, רגועים, בהרמוניה, באהבה. עשו ספירלה מהאור, ראו אותה מסתובבת סביבכם ומתאחדת עם ספירלה של אור. מתוך הספירלה הזאת שלחו קרני אור, וממקלעת השמש צרו שמשות. העבירו את השמשות דרך הלב, דרך קרני האור. תנו להם לנוע במרחב ולהביא אור ליקום ולשטוף את כדור הארץ באור. אנחנו יכולים לשלוח אור לכל אדם שנמצא בשבי, לכל גבר, לכל אישה, חטופים, לכל אדם שנמצא במצוקה פיזית, נפשית, כלכלית, רוחנית וחומרית, בריאותית. לכל נפש ונשמה בעולם הזה שכלואה באלימות, בכאב, בדפוסים שמשאירים אותה בסבל. אתם יכולים לכוון ולשלוח אור באופן חופשי לפי בחירתכם, ובאופן כללי לאנשים בעולם, לחטופים, למשפחות שלהם, לעצמכם, לאנשים שאתם אוהבים ומכירים. כוונו את האור. אנחנו נעשה את זה ביחד. נשלח אור. שמשות שאתם מביאים ממרכז הגוף שלכם, ממקלעת השמש דרך הלב, כמו כדורי אור, לרווחה, לאהבה, להתעוררות הכרתית ותודעתית, לנדיבות לב, לכניסה של עידן של תבונה, להיפרדות מעידן של הישרדות, תבונת הלב, תבונה האלוהית, תבונת הנשמה, התבונה הטבעית שמסתתרת כאשר אנחנו מפסיקים לפחד ומעמיקים נוכחות וחיבור לאמת, להווה, מה שקיים ברגע זה עכשיו. אנחנו ממש משתמשים בכלי התודעה להתמרה, לשחרור התודעה מהשבי המחשבתי.
מה שאנחנו רואים מעל פני השטח זה התוצאות של הנתק. נתק של התודעה האנושית ממהותה, מהאור שלה, והישאבות אל נרטיבים. זה לא יותר מסיפורים שאנחנו מספרים. אבל הסיפורים האלה עומדים בשורש המעשים שלנו, כאנושות, הבחירות שלנו. ואם הן מצומצמות לפחד, הישרדות, נפרדות, זה מה שאנחנו רואים. האנושות מתעוררת לגלות את עצמה לא רק כגוף זמני, אלא כמהות נצחית שמחוברת לשורש תבונה, כשהפחד נעלם, אור התבונה מפציע. התבונה תמיד קיימת, רק אנחנו לא בוחרים בה, כי אנחנו רגילים לחשוב מחשבות מסוימות, להגיב בצורה מסוימת. זה כוח ההרגל, זה לא הטבע שלנו. כדי שאני מדברת, תמשיכו לשלוח אור. ונהפוך הוא לפורים הזה יהיה שינוי, נקודת ציון להתעוררותה של התודעה מהשבי המחשבתי. התודעה לא יודעת. היא לא יודעת שהיא אסירה של מחשבותיה, מכיוון שהיא מזהה כל מחשבה כמציאות. ברגע זה אנחנו יושבים, מודדים ביחד, זאת המציאות. עד שהמחשבה באה ואומרת לי, זה לא המציאות, המציאות היא כזאת וכזאת. אני לא יודעת שזו מחשבה, אני לא יודעת שאני חושבת מחשבה. ככה אני מאבדת קשר עם המציאות, עם האמת הנוכחת הפשוטה. מתנתקת מהשורש, ממקור הכוח היצירתי ומהתבונה. התבונה היא כוח שמתעדכן, משתנה, מתחדש. לכן הלמידה אף פעם לא פוסקת. התבונה בוחרת תמיד בדרך המיטיבה, כי אין בה פחד, אין בה אגואיזם. היא רואה את השורש, והיא רואה קשרים, מחברת בין דברים, פותחת אפשרויות, רואה אלטרנטיבות, שלא עולות על הדעת כשהמיינד נמצא במצור, בשבי, בלחץ, בכעס. כשיש כעס, התבונה פורחת מהחלום. המיינד גם אוהב לשאול הרבה שאלות של ומה יהיה אם, ואילו זה יהיה.
השאלות האלה מרחיקות אותנו מהתבונה, שאלות היפותטיות שלא קשורות להווה, לרגע הזה. תמשיכו לשלוח אור. המדיטציה שלכם חשובה יותר מכל מה שאני אומרת כרגע. כל אחד ואחד מכם יש לו כוח להשפיע, לחולל שינוי, לשחרר את התודעה האישית שלו, להביא ריפוי ורוגע, ולא לברוח מהכאב האישי או הכעס, אלא לזהות אותם כמצב, לא כזהות. כך שאם יש בכם פחד או כאב, זה בסדר. זה מצב. אתם התודעה, אתם לא הכאב. אתם הריפוי, ההתמרה. כולנו תודעה אחת, החווה חיים בגופים רבים, במצבים שונים, חלקנו נמצאים בשבי, חלקנו חופשיים, חלק מאיתנו נמצאים בשבי ממשי, חלק בשבי מנטלי, פסיכולוגי. והתודעה, התודעה שולחת אור לכל החלקים שבה. אני שולחת לכם אור, למשפחות שלכם. מודה לכם שהצטרפתם למדיטציה הזאת ולכל המדיטציות השקטות שהעברתי במהלך החג. משלוח מנות של אור, כמו ששמעון אמר, החג הזה זה חג מיוחד. מקווה שהפעולה הזאת, אני אמשיך לשלוח אור, תביא לשינוי שכל כך נדרש בעולם הזה, ברמה האישית והקולקטיבית, שכל החטופים יגיעו הביתה כבר, שהמלחמה תסתיים, ושאף נפש לא תדע כאב וצער, מצור בעולם הזה בכלל, מחסור ורעב.
ושנפתח את החמלה ואת האהבה ואת היכולת לראות שכולנו אותה תודעה, מעבר לפחדים, מעבר לסיפורים, נרגיש את האחדות בלב, בגוף, שהגוף יגיב לעוצמת הנוכחות, לתבונת התודעה, ולא למחשבות. חג שמח וחיבוק גדול, אוהבת אתכם.